לפני המבזק של 6:45, אחת ההתמודדויות הקשות של חולי סרטן ובני משפחותיהם אחרי ההודעה על המחלה היא הבירוקרטיה, לאיזה רופא לגשת, מי טוב, מי לא טוב, איזה טיפול עשוי להתאים, מה עושים מול ביטוח לאומי, לאיזה בית חולים ללכת, מה אומר כל שם של בדיקה ותרופה. אתה יודע, אתה אומר את זה ואני חושבת עליך, אבל כל מה שאתה עובר בשנים האחרונות וכל כך הרבה משפחות חולים בסרטן. ואני יודעת חוקר ויודע, יש הרבה אנשים או אין להם את היכולת, או אין להם את הקשב, או אין להם את הרקע. בקיצור, יש אפליקציה חדשה שתנסה לעשות סדר ולעזור לכל האנשים, שזה אין סוף אנשים היום שנמצאים בזה, ואנחנו אומרים בוקר טוב לאלירן מלכי, המנכ"ל ואחד היזמים. בוקר טוב. מאיפה זה נולד? אנחנו צוות שעבדנו כבר הרבה שנים, אנחנו בהייטק, כבר מכרנו מספר חברות ביחד, ולפני שנה וחצי ישבנו ביחד והתברר כולנו איבדנו בני משפחה לסרטן, אם זה אבא, אמא, סבא, אחות, דודה וכדומה, וכולנו עברנו את אותו תהליך. כל חולה סרטן למעשה, או בן משפחה, עובר את כל התהליך לבד. זה מין מפה כזו ששנתיים אחרי כולם יכולים להגיד איזה טעויות הם עשו. כולם התמודדו לבד עם ביטוח לאומי, כולם התמודדו לבד עם מס הכנסה, כולם התמודדו לבד עם איזה רופא הכי מתאים להם, איזה טיפולים לא, תופעות לוואי. אמרנו, לא יכול להיות שאתה יוצא לטיול בלי מפה, לא יכול להיות שאתה אפילו מתכנן בית בלי תכנונים. ובנינו למעשה אפליקציה שעוזרת לחולה לא רק לדעת מה הטיפול הכי חדשני. זה חינם, כל אחד יכול להוריד. חינם לכולם, אנחנו באים, המסר שלנו בחברה הוא קודם כל do good, ואחרי זה do well, אנחנו כולנו כבר בשלב שאנחנו רוצים לעשות. היא גם נקראת belong, להיות שייכים. להיות שייך. חולי סרטן לא מדברים בפייסבוק. רוב חולות הסרטן מדברות אחרי, או באיזושהי דמות שונה, זאת אומרת, פחות מרגישים. אז מה קורה? מה יש באפליקציה אם חס וחלילה מחר? מישהי מקבלת זה, מגלה שיש לו סרטן, נכנס לאפליקציה הזאת, ואז מה? אז קודם כל הוא יכול להיכנס גם בשם אנונימי, והוא מרגיש יותר נוח. הוא בוחר, הוא יכול להיכנס לקבוצת, נגיד, סרטן השד, אפשר להיכנס לקבוצת סרטן השד, ואז מדברים עם חולים מנוסים כמוך, שהם בשלב כזה או אחר של תהליך. יש מספר קבוצות שכבר בנינו, שאנחנו רופאים הטובים ביותר בעולם, עונים לחולים בחינם. אפשר להתייעץ עם רופא אונקולוג, אפשר להתייעץ עם רופא חוקר על מחקר כזה או אחר, האם זה מתאים לי. כל יום יוצא בעיתון מחקר חדש. רוב המחקרים לא רלוונטיים לרוב החולים, וזה רק מבלבל. אז אפשר להתייעץ עם חוקרים, אפשר להתייעץ עם מנהל הדמיה. אחות של אמא שלי נפטרה, כשאמרו לה שהפט-סיטי שלה פנטסטי, הכל בסדר, תחזרי הביתה בשלום. זאת אומרת, מה שאתה אומר שיש גם את הצד החברתי, אני יכול לדבר עם אנשים במצבי ושיהיה לי קבוצת תמיכה, ויש גם את הצד הקליני-מקצועי, אני יכול לדבר עם רופאים ולדעת בדיוק מה ואיך לעשות. נכון. אפילו בנינו תהליך שמנהל לך את המשימות, כי המשימות מאוד מורכבות. יש תהליך שלמשל הקרנות, זה לבוא פעם בשבוע, פעמיים, שבועיים כן, שבוע לא, יש הכנה לפני, הכנה אחרי, אז מיומן המשימות עם הסברים איך להגיע לתהליך מוכן. מה זה בכלל ביופסיה? הכל קורה בהתנדבות? זאת אומרת, איך יש לכם את כל הרופאים המומחים? נכון, נכון. אנחנו, בגדול, החברה עושה את הכל, חלק כמובן מהעובדים מקבלים כסף באופן טבעי, וחלק גדול מהרופאים עושים את זה בהתנדבות, וחלקם עושים את זה דרך המכון שהם עובדים איתו. המטרה שלנו, בין השאר, אנחנו מפתחים כרגע אפליקציה לבתי חולים וכדומה, שיכולים לתרום, למעשה בצורה יותר יעילה לחולה לשפר את התהליך שלו, באמצעות זה שאנחנו מאוד חזקים בעולם המחשוב. במקום לעשות מחשבים חכמים יותר, עשינו תוכנה שמשפרת חיים, זו המטרה שלנו. ואז בתי חולים יכולים לסייע לחולים שלהם. חשוב, כל כך הרבה פעמים אתה נתקל. היה לנו כאן אייטם לפני כמה שבועות, אולי כמה חודשים, על איזשהו מיזם חברתי שלוקח חבר'ה צעירים סטודנטים וקושר אותם לחולים שלא יודעים לשאול את השאלות. אז הם הולכים איתם לרופאים והם שואלים בשבילם את השאלות. זה בעיניי בדיוק הדברים המשלימים האלה של אנשים שנמצאים בסיטואציה שבה את השמיים נופלים עליהם וצריך לעזור להם קצת לזקוף את הגב. אלירן מלכי, תודה רבה על הדברים האלה. תודה רבה. אני ממליץ רק שיורידו את בילונג ויכלו לראות את זה. זה ברור. בשביל זה אתם כאן.